הולך להתחלף, אני יכול. אני הולך למתחם הזה. לפה. אין לי עין ימינה. הירוק ירד, אה, מן, מן. אוי. מה, הרגו אותם? הנה צנחן. ליוני. מה? בוא נחפור ליוני. יאללה בוא. אוי, אין לי תחמושת, אין לי נשק. בימין, בימין. כן, מה זה? ירד. אין, וואו. טוב. תן, יש לך פרסט אייד? כן, בוא. תגמרו לי את התחבושות, הכל. זרקתי לך. בוא, בוא אליי רגע אחורה, אני... אוי!